ערב טוב, ערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה, אתם איתנו כאן בערוץ 20 בשעה הקרובה, כמובן שנעסוק באירועים של יום הזיכרון לשואה ולגבורה ובזיכרון, אולי אחד הקשים ביותר שיודע העם היהודי ונוקיר את זכרם של הנרצחים ונדבר גם על הגיבורים ששרדו את התופת, נעסוק כמובן גם במגפת הקורונה וגם בעניינים הפוליטיים והמשפטיים. איתנו עורך דין מיכאל דבורין, ערב טוב. עורך דין זיו מאור, יושב ראש זכות הציבור לדעת. מה נשמע, חברים? מה יכול יותר טוב? קורונה. בואו נתחיל לדבר, קודם כל, על הדיון שדלף לרשת. לפני שאנחנו מדברים על התוכן, אני סקרנית להבין איך התנהלו הדברים. אתמול דלף לרשת דיון של בג"ץ שעוסק במינוי יושב ראש הכנסת אדלשטיין, מה שאנחנו מכירים כבר מלפני... לפני חודש. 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 לא במינוי, אלא אחרי שכבר אדלשטיין התפטר... שאלת ההתפטרות שלו, הוא התפטר כדי לא לקיים את פסק הדין. ומינוי יושב ראש חדש. ומינוי יושב ראש חדש, ומה עושים? ובזה עסק בג"ץ, אתמול זה דלף לרשת, נעלם מהרשת, ואחרי זה הגיע צו בג"ץ וחזר לרשת, וראיתי עיתונאים שאומרים, מה אתם רוצים? בג"ץ עבד כדי שהדבר הזה יתפרסם. כן. נוגע ללב, אני חייב להגיד. מה אתה אומר, זה בורים? זה מאוד נחמד, כי תמיד שזה מגיע לבגץ, הרי כל דיון צריך להיות פומבי, אלא אם כן הוא נאסר בחוק או משהו, אם זה קטינים או משהו כזה. אז כל דיון צריך להיות פומבי, את, אני, כל אחד יכול להיכנס לאיזה דיון שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה, רק הוא לא יכול להקליט אותו. זה עוד שרידים מפעם. זה שרידים, לא, לפי החוק מותר להקליט, זה שבית המשפט מצפצף על החוק בנקודה הזו. לפי התקנות אפשר לבקש מהשופט להקליט, והשופט חייב להסכים, בפועל הם אף פעם לא מסכימים בניגוד לחוק. זה המציאות המשפטית. אז אתה לא יכול להקליט, אבל אתה יכול להיות נוכח, אתה יכול להוציא ציטוטים וכולי וכולי, אנחנו מכירים את זה מצוין. מה קרה פה? פה היה דיון סופר חשוב, סופר מפורסם, ידוע, עם הרכב הכי חזק של בית המשפט העליון. שרלוונטי לכל אזרח במדינת ישראל. כן. והוא כבר בחוץ, הוא לא דלף, הוא עלה לאיזה שרת, גיבוי, לא, תקלות קורות, אבל הוא כבר בחוץ. נזעק מי שנזעק, להגיע לנשיאת בית המשפט העליון, פינתה את הלוז, הכל רק בשביל להוריד את זה. קודם כל, כי לך תדע מה אמרנו שם, שחסר חייל הציבור לא יראה איזה אמירה לא במקום או משהו. והאמת שהפלא ופלא, אחרי שכבר הסרטון הותר לפרסום, וראית אותו כמו שצריך, וואלה, זה שונה מאשר לקרוא ציטוטים של גליקמן או של מישהו אחר. זה שונה לשמוע את ה... קודם כל זה מעניש. תראה, אתמול, אני עוד שנייה, לפני שנייה לפני התוכן, כותבים לי עיתונאים אתמול, בטוויטר, בגץ רצה שהדבר הזה יצא, כלומר, אם בגץ רצה שהדבר הזה יצא, למה חיכינו להדליפה? למה מלכתחילה? בג"ץ לא פרסם את הדיון. אז הדברים צריכים לאמר בצורה ברורה. בדמוקרטיות הצדק נעשה באור ולעיני כולם. ובדמוקרטיות אחרות דיונים מצולמים ועולים לאינטרנט. לפעמים יש ועדה משפטית פרלמנטרית שמחליטה מה משודר בערוצי טלוויזיה יהודיים לנושא הזה. זאת המציאות בכל העולם הדמוקרטי, פחות או יותר מאז שהמציאו את הוידאו סטרימינג באינטרנט. רק אצלנו, זה לא עניין של פרימיטיביות טכנולוגית. זה עניין של מודעות מלאה של השופטים לזה שאם יראו אותם בוידאו, הם יהיו חשופים לביקורת ציבורית. טוב. מהדבר הזה הם חוששים. בוא נראה קטע מהדיון שהתפרסם אתמול. אני רוצה פה לדייק, ואתם... ברשותכם חייבים גם להבין את המקום שאני נמצא בו. אני לא הייתי מציע להגדיר את זה כבקשה שלי. כבודכם שאלו מה האלטרנטיבות, מה המתווים, מה הצעות, אני שם על השולחן, אני לא מבקש לעשות דברים. אדוני אמר שזה מתווה אפשרי. נכון. שזהו מתווה אפשרי לפי מיטב שיקול דעתו המשפטי בסיטואציה שנוצרה. נכון, הפחות המינימליסטי כדי לא לגמרי... לייצר לא לנו... לא בקשה של אדוני, אלא מתווה שאדוני... מתווה שאדוני, שאדוני חושב לא, שמבחינה, משפטית, שמבחינה משפטית הוא אפשרי. אוקיי. טוב, מי שראינו בסרטון, יועץ המשפטי של הכנסת, היה לינון, והוא בעצם אומר לשופטים, שלא יירשם כאילו זה בקשה שלי. כן, וגם אחרי זה, אחרי שהוא פורס את המתווה, אז אחד השופטים אומר לשני, נדמה לי מלץ, נשמע לי בסדר דווקא. זאת אומרת, פקיד אחד... שאף אחד לא בחר אותו, מספר לפקידים אחרים איך נראה לו שהפרלמנט צריך לעבוד, ואיך אמור להיבחר היושב ראש הבא, ומה היו הסמכויות שלו, ואתה מסתכל ואתה אומר, לא, זה לא יומה לדבר. וצריך להגיד, הוא אומר שם במפורש, מה זה המתווה הזה שמדובר שם? המתווה... לעקוף את החוק. שאין, החוק לא מסתדר את מה שאנחנו רוצים. אם יתפטר יושב ראש כנסת, יש 48 שעות, ורק אז אפשר להתחיל לדון במחליף שלו, זה מה שאומר החוק, אין חוק אחר, זה חוק יסוד של הכנסת, היועץ המשפטי לכנסת, בניגוד לאינטרס של הלקוח שלו, שזה הכנסת, הולך ונותן ייעוץ משפטי לשופטים.
איך בדיוק לסדר את הקומבינה שיקבלו את מה שהם רוצים, ועושה את זה בניגוד לחוק, אלא על מתווה, כשהוא בא וממליץ על אמיר פרץ, זקן חברי הכנסת, הוא אומר לשופטים בחלק אחר של הסרטון, החוק לא תומך בזה, אין לזה שריד בחוק, אין איזה שום... אז מה אנחנו רואים פה, חבורה של משפטנים? רגע, וצריך לומר, וכל זה כשהם יוכלו ללכת לוועדה המסדרת, וזאת הרי הייתה הטענה של אדלשטיין מהיום הראשון, לכו לוועדה המסדרת, תעלו מה שאתם רוצים שם, תצביעו, תעשו, כן? למה הם לא הלכו לשם? למה הם העדיפו ללכת לבג"ץ? ואולי המפתח זה מה שאמרה מרב מיכאלי, אותו ציטוט מפורסם של איך גנץ יכול להסתכל בעיניים של חיות, אחרי כל מה שהיא עשתה בשבילו, והוא הולך ועושה ממשלת אחדות עם נתניהו. זוכרים את הציטוט? כן, בגלץ. אז דבורין, כן. בעצם אנחנו רואים חבורה של משפטנים, אנשים שלא נבחרו על ידי על ידי הציבור, בוא נגיד. לא חייבים דין וחשבון לאף אחד. שסולדים מאור השמש, דנים, כן? הם דנים במה יעלה בגורלם של נבחרי הציבור. מי יהיה יושב ראש הכנסת, מי ינהל את העניינים. אין להם שום בעיה. החוק, איך נסדר את החוק. דנים במה יעלה בגורלם של נבחרי הציבור, זה הביטוי הנכון. הם מעצבים את המערכת הפוליטית כרצונם. הדיון הזה היה דיון פוליטי. אנחנו הלכנו לקלפי ובחרנו. לא, לא, אני אגיד לך למה השתמשתי... והשופטים עושים משהו אחר כדי להשיג... זיו, אני אגיד לך למה השתמשתי במשפט הזה. כי בסוף, כל המשא ומתן הפוליטי הסתובב לפי אותו דיון. אנחנו צריכים להבין, היום המצב שאנחנו נמצאים, היום, תכף נדבר על מסע המתן הפוליטי, היום המקום שאנחנו נמצאים, הסתובב לפי אותו דיון, כי גנץ... הוא גם הכתיב את לוח הזמנים. בדיוק, בני גנץ, בעקבות הדיון הזה, בני גנץ עשה את הסיבוב פרסה, וחבר לנתניהו. זאת אומרת, הדיון הזה היה כל כך משמעותי, ואנחנו רואים, מה שמדהים זה שאין נבחרי ציבור ולא דנים על החוק. אין נבחרי ציבור, ויותר חשוב מזה שאין נבחרי ציבור, גם אין ציבור. הציבור והאינטרסים שלו והביטוי של הרצון שלו, כפי שבא לידי ביטוי בבחירות, לא קיים באולם הזה. עכשיו, מה ההבדל בין מה יעלה בגורלם של נבחרי ציבור לבין לנהל את המערכת הפוליטית, שזה מה שבאמת קרה שם? כשבא שופט ויש אפשרות לדבר, אולי יש או אין ניגוד עניינים, אנחנו אומרים, אדם כזה, עם חשד לניגוד עניינים, מכריע בגורלו של עניין כזה או אחר שעומד. זה לא עולה על הפרק בכלל. הניגוד עניינים הוא חלק אינטגרלי מהמהלך. הם שם כדי לעצב את המערכת הפוליטית כרצונם ובניגוד לרצון הבוחר. זו התכלית של המהלך מההתחלה ועד הסוף. כל מי שנוכח, החל מהעותרים, עובר דרך היועץ המשפטי לכנסת ודרך השופטים, לא נמצאים שם כדי לעשות משפטי צדק, והם אומרים, אין חוק, נמציא מתווה, אלא כדי להשיג את התכלית הפוליטית, את המטרה הפוליטית שהם רוצים, למנוע מרכב מסוים של הקואליציה להתגבש, להעדיף הרכב אחר, חד וחלק. זאת המטרה שלה הם חותרים. לייצר לוח זמנים למהלכים פוליטיים. וכל השיח המשפטני הזה הוא אחיזת עיניים, ואנחנו בתור אזרחים במדינה דמוקרטית צריכים להתרעם נגד הדבר הזה. טוב, חברים, תכף נמשיך. איתנו שירית אביטן כהן, כתבת פוליטית, מקור ראשון, שלום. אה, אני אהבן. טוב, אנחנו אולי נתחיל בבשורות טובות מכיוון משרד הבריאות? שר הבריאות שלנו חוזר לתפקד, זה בהחלט מתחיל ונשמע כמו בשורה טובה, הוא עבר שתי בדיקות קורונה שנמצאו שליליות, ולכן עכשיו נשמע אותו לפחות יותר בישיבות ממשלה הליליות, ואולי גם בעדכונים שמופר ראש הממשלה מפעם. כלומר, לפי, בוא נגיד, התקן של משרד הבריאות, אפשר להגיד שמדובר בהחלמה, עבר את הנגיף הזה. נכון לעכשיו. אנחנו עדיין לא יודעים מה הסיפור של הנגיף הזה, ואם הוא חוזר ויש הדבקה חוזרת, ברור, אבל נכון לעכשיו יש לנו שר בריאות. ברור. טוב, המסע ומתן הפוליטי, איפה אנחנו עומדים כרגע? מה התחדש בשעות האחרונות? תראי, לפי מה שאני שומעת, יש התקדמויות כל הזמן, ויש הפיכות בין כחול לבן לליכוד נמשכות. עכשיו הייתה ישיבת סיעת של כחול לבן בכנסת. חברי הכנסת התעדכנו שיש התפתחויות חיוביות, שכן ממשיכים המגעים, כלומר, גם הדדליין שגנץ שם להיום לחתימה, או בעצם התחלת הפעולות נגד הליכוד בכנסת, זה דדליין שפקע ועבר וחלף לו מציר הזמנים של המסע ומתן הזה, הם ממשיכים לדבר, המטרה היא באמת להגיע לאיזשהו, לחתימה יום אחד, והכוונה היא כמה שיותר מהר, השבוע לפחות. למעשה, קודם כל צריך להגיד, החוקים הפרסונליים, אותו איום אפשר להגיד, לא הונחו, וכרגע הדבר הזה, אנחנו גם לא יודעים מה יעלה בגורלם. אז נכון, בעיקרון, יושב ראש הכנסת גנץ נתן היום אור ירוק ל-170 חוקים שישבו אצלו, הוא בעצם מניח אותם על שולחן הכנסת, זה השלב הראשון בקידום. חלק מהחוקים האלה זה חוקים פרסונליים נגד נתניהו, אבל מה שהוא לא עשה זה שהוא לא נתן אור ירוק לוועדה המסדרת שבראשה יושב ניסן קורן, לקדם אותם לכדי פטור מחובת הנחה ולהביא אותם ממש להצבעה במליאה השבוע ביום רביעי. על זה בעצם כועסים על ניסן קורן באגף של ליברמן, של יש עתיד, שם בעצם רואים את המעשה הזה
כסוג של זיגזוג של גנץ, בעצם הוא עדיין מדבר עם נתניהו וכן מאיים עליו, אבל לא באמת הולך עם האיומים שלו עד הסוף. כן, על מה עכשיו, ממה שאנחנו יודעים, על מה הפסקה האחרונה, האישור האחרון, למה עוד לא נחתם ההסכם הזה? אז תראי, בבוקר כשגנץ יצא מנתניהו והתפוצץ על סיפור הוועדה למינוי שופטים, הם רצו, בליכוד דרשו שני נציגים לימין בתוך הוועדה הזו, שני נציגים מבין חברי הכנסת בנוסף לשר שיהיה שם מהליכוד. בשלב הזה, בבוקר בעצם לא הייתה את ההסכמה הזאת, אני מבינה שעכשיו כן יש הסכמה שני כזו. חברים שוב, מהקואליציה, הדברים, לאו דווקא מהימין, שני נכון? שני חברים מהקואליציה, כן. שני חברים שיהיה ברור שהם הם ילכו ביחד עם הווטו של הימין, וטו של ימין על מינוי של שופטי עליון. כלומר, שיהיה להם יכולת לסכל מינוי שהוא לא, ראוי בעיניהם. שזה גם, צריך להזכיר, זה רק בסיפור של שופטי עליון, לא כל שופט. שם צריך... אני מנסה להבין מה הבעיה בדרישה הזאת של הליכוד. אין שום בעיה בדרישה הזאת. זה מאוד הגיוני, כי בסופו של דבר, בכחול לבן קיבלו את תפקיד שר המשפטים, בסיפור ועדת שרים לחקיקה, כן, יש להם יכולת להטיל וטו אחד על השני, גם לכחול לבן וגם לליכוד, בחוקים שיקודמו. ולכן הדרישה של הליכוד לווטו בתוך הוועדה למינוי שופטים, זה עוד אחד מאותם כלים של הניסיון לנהל את תיק המשפטים כך שאף אחד מהצדדים לא ייפגע. לא יהיו רפורמות מרחיקות לכת לטובת אף אחד מהצדדים, אבל המצב יישמר. זו המטרה בעצם של הליכוד. אין פה איזה משהו שהוא מאוד דרמטי מבחינת כחול לבן, ולכן הם אמרו את זה כבר לפני שבוע. מבחינתם, הסיפור הזה לא על זה ייפול ויקום המסע ומתן. הסיפור שהיה יותר דרמטי זה היה איך תתבצע בעצם הרוטציה בין נתניהו לבין גנט במקרה שבגנט התערבו. ושם, אם אני מבינה נכון, עדיין אין הסכמות. טוב. כלומר, על איך אפשר לבלום את בגץ במקרה כזה. אז אני מתארת לעצמי שזה, שוב, זה דברים מאוד מאוד קטנים, זה משפטנים, טובי המשפטנים יושבים על זה, גם מהצד של כחול לבן, גם מהצד של הליכוד. זה דברים שיכולים להיפטר, והשאלה היא כרגיל הרצון הטוב של שני הצדדים. שירית כהן אביטן, מקור ראשון, תודה שהיית איתנו. בכיף. ערב טוב. דבורין. מה אנחנו מדברים פה על מסע ומתן? יש בגץ, יבוא בגץ, יבוא ויגיד, ההסכם בכלל לא, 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 לא טוב לי. אז תלך לבחירות. לא מוצא חן בעיניי. למה אתם, למה כל ה... למה משחקים הנערים כרגע? מה אני אומר? אני אומר שכששירית אומרת, טובי המשפטנים יושבים על הדבר הזה, לזה בדיוק היא מתכוונת. מה קורה אם לצורך העניין מגיעים להסכם טובי המשפטנים זה אבי ליכט, אבי ליכט מצד אחד, איש המערכת עד התביעה. ומיכאל דבורי מצד שני יושב שם מצד של ראש הממשלה. לא, לא, לא חשוב. אבל לא, השאלה המרכזית היא באמת מה קורה אם באמצע התקופה בגץ מחליט שמישהו שלוקח כתב אישום לא יכול לכהן, בעצם כופה באופן בלתי דמוקרטי את התפטרותו של נתניהו, ואז מה? במצב הדברים הרגיל, אם לא היה מדובר בממשלת רוטציה עם הסכם, אם לא היה מדובר בהשבעה מראש של בני גנץ לראש הממשלה כפי שמדובר, מיד באופן אוטומטי היו הולכים לבחירות, לא היה דיון בכלל. התוצאה המשפטית של החוק, כפי שהונח היום על שולחן הכנסת, הצעת החוק, שאם יהיה הסכם היא תשונה, אבל התוצאה המשפטית היא שאם הדבר הזה קורה, נתניהו באותו רגע מודח, וגנץ באותו רגע מתמנה מבלי ללכת לבחירות. ועל זה המחלוקת בכל מה שנוגע לרוטציה. זה הנוסח שיש שם כרגע. טוב. וזה ייפטר, כי פשוט ילכו לבחירות. אם בגץ יתערב, ילכו לבחירות, זה המנגנון. זה מה, זה יופיע בהסכם הקואליציוני. טוב, חברים, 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 אנחנו רוצים עכשיו לראות קטע מרעיון שערכו שמעון ריקלין וינון מגל עם עמית סגל, בעקבות ויכוח, אני חושבת, מאוד ער, בין עמית סגל לעורך דין אבאדי, מי שקיבל אותו לגלץ, אז מזמן, התפתח איזשהו ויכוח על מי זה עיתונאי, האם עיתונאי יכול להיות עם אג'נדה וכולי. אבאדי הצטער שהוא ילד אותו. נכון. הוא לימד גם אותי בקורס גלי צהל יוסף. בוא נראה חלק מהרעיון. הוא אומר, איך ידעתי שהוא ימני? נו. כי הוא עשה כתבה על זה שערבים פורצים למתנחלים. לא הבנתי. אבל אם הייתי עושה כתבה על תג מחיר, לא הייתה בעיה, נכון? זאת הטענה, הנושא הוא אסור. אז... הוא אמר, זה לא הגיוני פה שהמתנחל יעשה כתבות על מתנחלים. ככה. היה ולהבין. הוא מאמין למה שהוא אומר? כן. עזוב את זה. אתה רואה את הפייסבוק, אם אני מעט נכנס לזה. עכשיו, תשמע, זה אנשים... אתה יודע, אתה גם היית כזה. הייתי שומע רדיו קורא עיתונים באמת, וגם, אתה יודע, הערכה מקצועית וזה. הם כולם עד האחרון שבהם שמאל רדיקלי, אין אחד. עזוב, התרבות הזה, הפוע שם, עכשיו, האדם היחיד, אפשר למכור, על זה 30 שנה הם רבים, עונות 40 שנה. בוא נדבר על זה פשוט.
איך כתב גידי אורשר היום בטוויטר? עשינו לו סמיכה, העפנו אותו. קראו, אבל... ישיבת סמיכה עשינו לו. עכשיו, אני... תבין, 18 שנה אחריהם באים כולם, אחד אחרי השני, ומסבירים לך, ואבשלום קורא האדם, המרצה הכי פופולרי בקורס, כי הוא היה בן אדם, הוא לא היה אחר כמו אותם. הם היו פשוט נבלות. הם היו פשוט ההתאמרות בעבודה במקרה הכי קלאסי, ללא קשר לימים שמאל. והשנאה שלהם הייתה מטורפת. עכשיו, למה? תבין, הוא אומר, היו ימניים, אבל אתה שאלת אותו והוא לא ידע לנו. איזה למשל? ומה התחבר בזה של הבאדי? עיתונות. זה מקצוע לשמאלנים. ימני לא יכול להיות שמאלני. לא יכול להיות עיתונאי. הוא לא יכול להיות עיתונאי. כי הם לא מסוגלים. אמרתם לבין שהגעת. למה בן כספית, בן כספית כתב לך, למה עליי לא הגנת, הרי זה לא אותו דבר, והתשובה היא זה לא אותו דבר. מי שקורא לפטר את בן, או להרוג אותו, או לעשות לו דברים איומים לזה, זה טרולים. אבל מי שהוביל את הקו שאומר לפטר, זה ראש החוג לאתיקה, המרכז הבינתחומי וחופש ביטוי. זה מפקד גלי צה"ל, מפקד מחלקת חדשות, שקיבל 1,000 אנשים לגל"צ עברו תחת ידיו. תבינו את המשמעות. קחו את ערוץ 12, ערוץ 13, ערוץ 11, גלי צה"ל, כל ישראל, מרקר, מעריב, ידיעות, כולם, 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 הוא קיבל. הוא היה הסלקטור במועדון הגדול שנקרא התקשורת הישראלית. זה הסיפור, והוא קיבל 1 מ-1,000. אמרתי לינון שהשתנה המצב, אז הוא אמר לי, מה פתאום? הם העיזו לתקוף אפילו אותך, שאתה הפרשן הפוליטי הבכיר של ערוץ 12. זה קריאת מצוקה, זה כבר... לא, אבל לא, זה... עזוב, עמית, נו, באמת. כמה ימנים יש בתקשורת? הם כל הזמן אומרים לי. בסדר, זה לא מה שהיה לפני 20 שנה. אבל עם כל הכבוד, תסתכל על חדשות 12. תסתכל על חדשות 12. תסתכל על אולפנים שלמים, אנשים מונוליטים, עם אותה תפיסת עולם, עם אותו קו מחשבה, עם אותן שאלות, עם אותו דפוס חשיבה, עם אותו... אגב, אני אגיד לך משהו. אתה פותח ערוץ 12, אתה רואה אנשים מכל... אתה יודע, אתה עולה מאתיופיה, אתה רואה עולה מאתיופיה. אתה מלוד, אתה מכיר את ההורים של קרן מרציאנו. אתה דתי, אתה רואה את שרקי, או אותי, או את סיוון, או את מנחם. פרשת שבוע יש. סיפור על פולארד יש. סיפור על ערבים יש. כלי תקשורת שלא עושים את זה, הם מגיעים בעולם של היום, שיש בו כל כך הרבה עצה, לדעתי לסתדר שהוא מנותק מהציבור, זה מה שאני חושב. הוא אומר... תראה מה קורה, זה ערוץ 20, מראיין, תשמע, אבל צריך להגיד, הדינוזאורים האלה בתקשורת, מדברים על עורך דין יוסי אבדי, הוא מהאנשים, כמו שעמית סגל אומר, הכשירו את מיטב העיתונאים וכולי. עכשיו, מדובר על עמית סגל, אומרים עיתונאים אג'נדה. קוראים לעיתונאי הימין שופרות, כלבים נרצעים, הכל, הכל, הכל. כלבים נרצעים. זה לא דברים, זה לא דברים שיגידו על אחרים. זה לא דברים שאנחנו שומעים על, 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 על אמנון אברמוביץ', על רביב דרוקר, על אביעד גליקמן, על ברוך יקרא וכולי וכולי. הם תמיד אובייקטיביים ומקצועיים. כן, אבל לא, תשמע סיפור. וזה עדיין בשיח, חשבנו שעברנו את זה. הסלקטור של התקשורת הישראלית, שנה אחרי עמית סגל, אני יושב באותו מקום, בקורס גלי צה"ל, שנת 2002. עמית מ-2001, אני מ-2002. אני לא סיימתי את הקורס, זרקו אותי משם בסוף הקורס. עומד יוסי אבדי, הכנתי כתבה על מיסיונרים, על מיסיונרים שעשו שטיפת מוח לנערים. וזו הייתה כתבה טובה, בגלל שהיה שם איזה ראש עיר שהסתבך בסיפור הזה, והוא עומד על הבמה, ואומר, תראו איזה כתבה טובה, אומר לכולם, לכל הקורס, כתבה טובה, אבל אתה עשית אותה בגלל שאתה דתי. הייתי הדתי היחיד בקורס. בגלל שאתה דתי. תנסה לחשוב עם המאזינים שלנו, שלא כולם דתיים, אם זה מה שמעניין אותם. כך אומר יוסי אבדי על הבמה, מול כל הקורס. את הקורס הזה אני לא סיימתי. זה הסלקטור של, של התקשורת הישראלית שעומד בשער. זאת המציאות. אני התראיינתי לא מזמן ב-13, ופגשתי בחוץ עיתונאי, אחד העיתונאים מהקדר של העיתונאים, אומר לי, תדע לך, אני בדעות שלכם, שלך, שלכם, לא יודע מה. אני אומר לו, באמת? לא ידעתי. למה אתה לא מביע אותם בציבור? אומר, השתגעת? העיפו אותי באותו רגע. מה, אני יכול להגיד מה שאני רוצה פה? אז מי ששולט בסוף במיקרופון עדיין, זה הצד השני. נכון שיש ניצנים של שינוי, אבל... והכי חשוב, שבסוף יש פה איזה מין בולשביזם כזה פנימי. יש פה בולשביזם. מה שחשוב, יערה... עשו, מה שאני אומר זה חופש הביטוי, ומה שאתה אומר זה פשיזם, זה פגיעה בזכויות אדם וכל הרטוריקה הזאת, וככה הם מצליחים להשתיק שוב ושוב. מה שחשוב, שאנחנו עושים כבר 20 שנה בזכות הציבור לדעת, זה לא לחשוף את הדברים האלה, אלא גם לחשוף את המנגנונים שעומדים מאחוריהם. הרגולציה שתופסת את התקשורת הישראלית בצוואר, ולא מאפשרת לשום התגמשות, לשום רענון של האנשים, היא הגורם לתופעה הזאת, ובעזרת השם בקרוב... אם יש לך עיתונאים שאתמול לא שאלו את בגץ, למה לא פרסמתם את הסרטון הזה, ובמקום זה אמרו בגץ פעל, אז כבר אתה מבין לאן התקשורת מנווטת וכמה אנחנו שבועים בקונספציה הזאת. טוב, שר התחבורה בצלאל סמוטריץ' איתנו, שלום. שלום וברכה, טוב, יערה וזיך. ומיכאל דבורין פה איתנו גם באולפן. טוב. שלום, מיכאל. פנית אתמול לשר כחלון בדרישה, ואתה אומר, יש מאיפה להביא עוד כסף מהמגזר הציבורי, נכון?
לא, לא באתי בדרישה, באתי בהצעה. תראו, מדינת ישראל נמצאת באירוע שהוא מגה אירוע כלכלי. עם השפעות עצומות על המשק, כמובן מי שנושא בעול בעיקר, זה המגזר הפרטי, וצריך לזכור, המגזר הפרטי הוא זה שבסופו של דבר מניב את הכנסות המדינה, אז יש כסף למדינה, גם לתשתיות וגם להחזיק את כל המגזר הציבורי, שהוא מגזר טוב וחשוב, שעושה עבודת קודש נהדרת במגוון רחב של תחומים, וצריך להעריך את זה מאוד, ועדיין אני חושב שנמצאים באירוע בסדר גודל כזה ומנסים לאתר כל מקור תקציבי, אני הצבעתי על מקור, אני חושב, אפשרי, סביר, בטח הם עושים אותו בצורה דיפרנציאלית מרמות שכר מסוימות, ואלה דמי ההבראה והביגוד שעובדים מקבלים בחודשי הקיץ, ואם נבטל הפעם חד פעמי את המענקים הללו, מדובר על 2.7 מיליארד שקלים, זה לא מעט כסף, אנחנו שוב מחפשים עכשיו מקורות תקציביים לאין ספור צרכים חיוניים של המשק, מי כמובן צורכי הבריאות והצרכים הלוגיסטיים שנגזרים היום מהקורונה, ועד כמובן לתמיכה במגזר הפרטי, שוב, שהוא אותו המגזר היתרני שמחזיק את המשק, אם חס וחלילה, חס וחלילה הוא ייפול, ואני כבר עונה עכשיו לאין ספור, קיבלתי מאז מאות הודעות, חלקן עם חרפות וגידופים, אחרים טיעונים לפחות ענייניים שאפשר לשמוע, אבל יש איזה ניסיון להציג את זה אחד מול השני, למה אתם לוקחים לנו ונותנים להם, אנחנו לא לוקחים לאף אחד ולא נותנים לאף אחד, אנחנו מנסים לייצב את המשק ולעשות את מה שצריך כדי נו, שהוא... נו, אבל הנתח הגדול, באמת נמצא בפנסיות התקציביות, שם אנחנו יודעים שבאמת אם רוצים באמת את הכסף, הסכום הנכבד, אז זה רק שם, אתה יודע, אתה הולך ונוגע, אתה הולך ונוגע בקטן, יש פה את הנתח הגדול, נתח השומן הגדול. הפיל, הפיל שבחדר. קודם כל אני ודאי לא נגד, אני חושב שצריך עכשיו לנצל את ההזדמנות הזו ובוודאי לקצץ בפנסיות תקציביות שמנות. צריך לזכור, גם בפנסיות תקציביות יש אנשים שמקבלים פנסיה נמוכה מאוד. אני לא מדברת על הנמוכות, לא, אנחנו לא מתייחסים לנמוכים, אנחנו מדברים על פנסיות תקציביות של קצינים בכירים, של שופטים. יש פנסיות בהחלט גבוהות שאפשר וצריך לקצץ בהן, יש גם רמות שכר גבוהות, אני חושב שגם נבחרי הציבור, חברי כנסת ושרים, יכולים וצריכים להכיל קיצוצי שכר, גם אם זמניים כרגע גם עליהם, ולו מצד הדוגמה האישית, גם אם אין בזה הרבה כסף. ואני חושב שגם המקור הזה, עכשיו, למה העליתי את ההצעה הזו? מכיוון שנכון, אנשים בונים על הסכום הזה, ואני מדגיש, גם אני הצעתי לעשות את זה דיפרנציאלית. אני לא מדבר עכשיו על אנשים שמסתכרים שכר מינימום, ובהחלט בונים על הכמה גרושים האלה שמקבלים בקיץ, אבל אלה שמסתכרים רמות שכר גבוהות יותר, בהחלט יכולים לוותר על זה. יש המון המון מגרעות לעבודה בשירות הציבורי. יש יתרון אחד שבתקופה כזאת הוא לא יסולה בפז, זה הביטחון התעסוקתי, הוודאות שמשהו לא יהיה, המשכורת דופקת בראשון לחודש. גם העובדים שיצאו עכשיו לחל"ת או על חשבון ימי חופשה, בסופו של דבר מקבלים רכיב משמעותי מאוד מהשכר שלהם, וזאת ודאות שלא קיימת היום למיליון מובטלים, למעלה ממיליון מובטלים, היא לא קיימת היום לעשרות ומאות אנשים בעלי עסקים מהסקטור הפרטי, שפשוט נסגרו בבוקר בעיר אחד, עובדים מול שוקת שבורה, צריכים לשלם הרבה מאוד הוצאות שעדיין יש להם. ותראה, אנחנו חודש לתוך המשבר, וממשלת ישראל, עם כל הקשיים של המגזר הפרטי והם רבים, אתם לא מעזים לגעת עדיין במגזר הציבורי, זה פשוט לא נתפס. טוב, אז אני העליתי הצעה, ושוב, היא ממש לא במקום. פניתי לשר האוצר לא בדרישה, אלא בהצעה, לעוד רעיון. ושוב, צריך לגעת גם בפנסיות התקציביות וגם ברמות השכר הגבוהות, ויש עוד לא מעט כיסי שומן שאפשר וצריך לייעל את השירות הציבורי. אבל צריך להבין שהשר סמוטריץ' עלה פה על נקודה חשובה. אני רוצה רק ברשותכם עוד משפט אחד. אנחנו פשוט מכירים אותך יותר נשכן. אתם עכשיו מדברים איתה, אתה אומר לי, פניתי בהצעה לשר כחלון וכולי. זה כסף של הציבור בסוף. שאליטה מסוימת גוזרת קופון. יערה, יש שר אוצר, יש משרד אוצר, יש ראש ממשלה, אני יכול להציע להם הצעות. אני בהחלט חושב, אגב, גם מתווה הסיוע לעצמאים מאוד לא יעיד בתצורה הנוכחית שלו, ונדמה לי שכולם מבינים היום. בלשון אמרת. אנחנו רואים את נתוני המימוש של קרנות האשראי. רגע, בוא נעצור רגע את הדיון המעניין הזה. נחזור, דיווח מעכשיו שכחול לבן מכריזים שיש הסכמה לממשלת חירום. תגובתך בעניין הזה? לא יודע, צריך לראות מה היא כוללת. אנחנו כל הזמן חשבנו שצריך להקים ממשלת חירום. אתה לא מכיר את הפרטים? אני לא מכיר את הפרטים, אני חששנו מאוד ועדיין חוששים, צריך לוודא שלא הייתה התקפלות של נתניהו ושל הליכוד בסוגיות הליבה של המשרד המשפטים והוועדה למינוי שופטים,
כמובן שאלת הריבונות ביהודה ושומרון. אגב, גם הנושאים הכלכליים שאנחנו מדברים עליהם עכשיו, כשניסן קורן יהיה שר משפטים, אני מתקשה לראות איך מישהו ייגע, מי שלא זוכר, כן, אז ניסן קורן איש יקר, אבל היה יושב ראש ההסתדרות, בא מהמגזר, השר סמוטריץ', אם ניסן קורן שר המשפטים, וועדה למינוי שופטים בידיים של השמאל, והשורה התחתונה, טוב, אני רואה שטסלה פה מנפנף, כי השאלה היא אם אתם נשארים באופוזיציה, זאת השאלה, אם יש מצב שאתם נשארים באופוזיציה. תראו, אנחנו קראנו לאורך כל הדרך, בגלל האחריות הלאומית שמחייבת, אנחנו לא רוצים מערכת בחירות נוספת, קראנו להקמת ממשלת אחדות לאומית, אבל ממשלת אחדות כן, ממשלת שמאל בראשות נתניהו, בשום פנים ואופן לא. ולכן צריך לראות, יש בעיניי משהו בלתי נתפס, הגיוני, דמוקרטית, פריטטיות המוזרה הזאת שבה 17 חברי כנסת מקבלים את אותו כוח, את אותה יכולת השפעה, את אותו מספר שרים שמקבלי גוש של 59 חברי כנסת, כל קול שהצביע לימין שווה פחות משליש מכל שהצביע לשמאל בסידור הזה, זה לא נורמלי ולא דמוקרטי, קשה לי להבין את גנץ שמדבר על אחריות לאומית, אבל לא מוכן להיכנס והוא לא יקבל את כל תאוותו בידו, ושוב מדובר על תאוות אקסטרה שאין שום היגיון והם חסרי תקדים במדינת ישראל, ולדעתי בכלל אגב בלתרים פוליטיים שדומים בעולם. כל ההתעקשות הזאת על משרד המשפטים ועל השליטה הזאת והניסיון הזה להחזיר, כן, במלוא עוזה את ההפיכה השיפוטית עם האקטיביזם השיפוטי של אהרון ברק, אנחנו שנים מנסים לתקן לאט לאט את הנזקים שההפיכה השר בצלאל סמוטריץ', הדברים ברורים. צריך לראות על מה חתמו ועל מה הסכימו. כן, הדברים ברורים. ואנחנו נרצה להיות חלק, יש גם לנו אחריות לאומית, אבל בשום אופן לא בכל מקרים. תודה, שר התחבורה בצלאל סמוטריץ', תודה שהיית איתנו. תודה גם לכם, שלום שלום. תודה רבה, עורך דין מיכאל דבורין. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ומיד חוזרים. חזרנו, ערב טוב לאריק אגסי, סמנכ"ל אימפקט SE. SE, כן. כן. ערב טוב, יערה, ערב טוב זה. אתה עוסק בלימודים ברשות הפלסטינית. כן, חקר ספרי לימוד. ועכשיו, מקוון. מן הסתם. שתדרגו. כן, בתקופת הקורונה. מה אנחנו רואים בלימוד ברשות הפלסטינית אומרים עכשיו? אומרים על הפלסטינים שהם אף פעם לא מחמיצים הזדמנות לפספס הזדמנות, או שוב פעם להחמיץ הזדמנות, אז כמו שהקורונה לא דילגה לסקטור החינוכי בעולם, וגם הפלסטיני, אז הפלסטינים לא החמיצו הזדמנות להשתמש בהסתה שהופיעו בספרי הלימוד שלהם בגרסאות קשיחות, כדי להעלות אותם באופן מקוון. ומה שאנחנו ראינו זה בעצם אדפטציה ומעבר של תכנים שהופיעו על גבי תכנים דו-ממדיים של ספרים בגרסאות קשיחות על דפים, אל העלאה של ערוצי יוטיוב של מורים שהמשכורות שלהם משולמים על ידי הקהילה הבינלאומית, ודפי פייסבוק רשמיים של בתי ספר שממומנים על ידי משרד החינוך הפלסטיני, והתכנים האלה כמה בעצם כמה כסף מזה מגיע מישראל? אפס. זה הכל, זאת אומרת, זה הכל מוסדות בינלאומיים והרשות עצמה. כן, המשכורות של המורים האלה שבעצם מלמדים, שהם מורים של משרד החינוך הפלסטיני, הם משולמות על ידי הקהילה הבינלאומית, בעיקר האיחוד האירופי וה-UK ובריטניה, נכון לעכשיו. כמה דוגמאות שאנחנו ראינו, אני חושב שאפשר לראות את זה רואים על המסך, כן. על המסך. ללמד למשל קריאה וכתיבה והבנת הנקרא דרך תחביר, משתמשים דווקא בסיפור של אוטובוס הדמים, דלאל מוגאבי, שרצחה 38 ישראלים ו-13 ילדים. אז אנחנו לא מדברים רק על הספר עצמו, אלא הספר עבר אדפטציה לתוכן ויזואלי, ואפשר לראות פה בתמונה את דלאל עם דגל פלסטין נעוץ בתוך האוטובוס, להגיד, תמונה של גופה של אישה אותה ישראלית. אותה מחבלת שהיא ביאזבק, חברת הכנסת היא ביאזבק, שיתפה את הפוסט שלה, זאת אותה מחבלת. נכון, אז את הסרטון הזה העלה בעצם מורה לערבית לכיתה ה' בבית ספר יסודי בחברון, מורה שהוא מורה רשמי, שמשתמש בספר רשמי של הרשות הפלסטינית כדי ללמד את התוכן הזה, אז לא מדובר באיזה יוזמה פרטית, באיזה מסגד צדדי או איזה משהו כזה, אלא ממש תוכן שמשרד החינוך הפלסטיני מפיק, ובעצם עובר עכשיו בצורה מקוונת אל התלמידים דרך ערוצי יוטיוב שמופיעים גם בדפי פייסבוק. אז זהו, אני רוצה שואל, אריקה, התוכן הזה סותר את התקנון של פייסבוק, סותר את התקנון של גוגל ויוטיוב, יש עילות לדרוש מהחברות האלה להוריד את התוכן אל המאתר, מישהו עושה פנייה, זה מטופל? אז בטח שמן הסתם אפשר לדווח על תכנים לא ראויים, כמו שעושים בדרך כלל בפייסבוק ובטוויטר, אבל זה לא מסתיים רק בזה, זה עובר גם
גם ללימודים של כוח הכבידה של ניוטון ומדעים, דרך זריקה של רוגטקות, של אבנים מרוגטקות אל חיילי צהל. ואפשר גם את זה לראות דווקא באתר הרשמי של הפורטל המקוון של הרשות הפלסטינית, שאנחנו משתמשים בדוגמה של, של הרקטות הפלסטיניות מעזה כדי ללמד על מדעים, והם בעצם שואלים פה באופן מאוד מאוד ברור, האם יש למשגרי ההתנגדות הפלסטינית אנרגיה קינטית או אנרגיה פוטנציאלית, וזה ממש מאתר הרשמי של משרד החינוך הפלסטיני. אז תראו לכם את משרד החינוך הישראלי, מעלה פה איזשהו תוכן מקוון לשלל התלמידים בארץ בתקופת הקורונה כדי ללמד מדעים בצורה הזאת. וזה ראינו פשוט הידרדרות בתכנים ביחס לשנים קודמות. גם בפן המקוון עבר הידרדרות, כי זה הופך לתוכן ויזואלי שנכנס לתוך המוח של התלמידים, וכל הורה יודע כמה ילד שרואה עכשיו איזשהו כן. ערוץ יוטיוב נהיה מכור לזה הרבה יותר מאשר ספר דו-ממדי שהוא לומד בכיתה. ולעומת שנים עברו, כמו שאמרתי, ראינו גם הידרדרות בתכנים עצמם, אז המצב הולך הרבה יותר, מדרדר הרבה יותר. ואנחנו ערב יום השואה, אנחנו מדברים, זה אנטישמיות לחלוטין, לכל דבר, וזה עלילות דם על יהודים. עלילות דם. ממש כמו שאנחנו מכירים ההיסטוריה. ממש קשות, כן. אריק אגסי, סמנכ"ל מכון אימפקט SE, תודה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. תודה. שלום להלל ביטון רוזן. שלום יערה, אחר הצהריים טובים. אתה נמצא ביד ושם עכשיו. אנחנו נמצאים כאן בסמוך ליד ושם בירושלים. ערב יום השואה, ערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה תשפ"א. ובערב יום הזיכרון הזה אנחנו מדברים על קרוב ל-192 ניצולי שואה, שרק בשנה האחרונה הקרן למען ניצולי השואה העבירה קרוב ל-5 מיליארד שקלים לרווחתם, וקצת נתונים עליהם. יש קרוב ל-900 ניצולי שואה כרגע שחצו את גיל המאה ועדיין נמצאים איתנו, ואנחנו כמובן ששמחים על כך. גיל הממוצע של שורדי השואה עומד סביב הגיל 84. עוד משהו שחשוב לציין, שקרוב ל-28% מאלה שמוגדרים ניצולי שואה הם גם מיוצאי עדות המזרח, ש-11% מהם הם אנשים שבשנת 41 סבלו מפרעות הפרעוד בעיראק. ובשונה משנים קודמות, אנחנו היום נמצאים בערב יום זיכרון לשואה ולגבורה, בו נבצר מאיתנו לציין כפי שהיה בשנים הקודמות. יש כל מיני יוזמות, שכמו ששמענו שראש הממשלה היום משתתף בערב זיכרון בסלון באמצעות תוכנת הזום, ועוד יוזמה מבורכת ששמענו שמחר, ממש בסמוך לצפירה בשעה 10 בבוקר, שוטרי משטרת ישראל יגיעו לאחד מבתי אבות בשכונת בית הכרם בירושלים, ובעצם ייתנו איזשהו חיבוק מרחוק לאותם שורדי שואה שמתגוררים שם. אנחנו נמשיך ונדווח ונעדכן גם בדיגיטל וגם כמובן על המסך בהמשך אירועי יום הזיכרון לשואה ולגבורה. עד כאן יערה. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. ובאמת ביום הכל כך קשה הזה נמשיך באמת לחבק את מי שאיתנו, את אותם גיבורים ש... עברו את התופת הזאת, ונזכור את כל יהודי שנרצח באמת בזוועות של המכונה הנאצית הכל כך אכזרית הזאת. אנחנו רוצים לעבור לנושא הבא איתנו, אסף בנר, נכון? נכון. ממייסדי מיזם צום נזכור. נכון. מה זה המיזם צום נזכור? אז הוא נורא פשוט, נראה לי. אנחנו בתור עם, יש לנו כלי מאוד מוצלח לזכור אסונות לאומיים, לזכור בכלל, אבל בטח אסונות לאומיים, ובשביל לזכור את זה אנחנו עושים טקס. הטקס שאנחנו עושים בתור עם בימים עצובים, אנחנו צמים. זיכרון ואוכל הרי זה קשור מאוד, בכל תוכנית בישול כזו או אחרת, תמיד המשתתפים מדברו על הזיכרונות של האוכל וכו'. ודווקא ביום, כמו יום השואה, אנחנו חושבים שהזיכרון שקשור לאוכל צריך להיות דווקא הימנעות ממנו. אז אנחנו מ-2016 מפיצים את הרעיון של הצום ביום השואה. זה כמובן צום וולונטרי, הוא הצום הישראלי הראשון, אפשר להגיד. הוא שימוש בכלי יהודי עתיק שעובד אלפי שנים במציאות של ימינו, בשביל לזכור את האירוע אולי הכי גדול שקרה לעם שלנו ב-2000 שנה כן. האחרונות. בוא באמת נראה סרטון קצר שהכנתם יאללה. בפרויקט שלכם. Thank you.
אסף, מי שותף למיזם הזה? כי אתה יודע, זה צעד שהוא, אתה יודע, זה כאילו לבוא ולהגיד, אנחנו מסמנים פה משהו חדש, ככה אנחנו מייצרים זיכרון חדש באמת לשואה. אז נראה לי שהיופי בחברה האזרחית, במשטר דמוקרטי, אומר שלא צריך לחכות לאף אחד. יש לבן גוריון אמרה ידועה כזאת על ההתיישבות בנגב, שאומר, לא צריך לחכות שכולם הסכימו. אתם חושבים שזה נכון וראוי? אז תעשו, אנחנו חושבים שזה נכון וראוי, אנחנו שותפים דתיים וחילונים מכל קצווי ומכל אזורי. אתה חילוני? לא, אני דתי. אבל דתי. השותפה שלי להקמה היא חילונית מבטן ולידה. ירושלמי דווקא, גרה פה לא רחוק. זה מסקרן אותי בלי, עכשיו אתה יודע, בלי כל, ללכת לכל מיני תיוגים וזה, אני איפשהו בן לבן, אני מסורתית. מה גורם לבן אדם חילוני להגיד, אני רוצה לציין את הזיכרון הזה בצום? אז אני חושב, אנחנו עם משונה, כי אנחנו לאום שהוא דת ודת שהיא לאום. אז האירועים הלאומיים שלנו הם אירועים דתיים, אבל והפוך. אז אני חושב שכולם מכירים גם וגם, ואני חושב שאולי הכי חזק זה ההתנסות. בסוף שאנשים עושים את זה, תלמידים בכיתה שפגשתי שנה שעברה, אמרו, רגע, יש לנו צפירה, ואז טקס זה שעה. אבל היום הוא 24 שעות, מה אני עושה 24 שעות? ופה יש הזדמנות לעשות משהו שהוא לא צריך הרבה, הוא בלי טופים ומצילות, בטח בשנה שאין אירועים בכיכרות. אתה פשוט נמנע מאוכל. זה קל, זה פשוט, זה לא נותן לך לעבור את היום. היום הזה לא עובר לידך, להפך, הוא ממש נשאר. צריך לזכור שיום השואה, הקיום שלו ביום כ"ז בניסן, יום מרד גטו ורשה, הוא שנוי במחלוקת. זאת אומרת, גורמים דתיים אומרים שמאחר שבניסן אסור להתאבל, זה לא יום מתאים, ובתוך העולם הדתי, הרבנות הראשית החליטה שהיום לזכר השואה הוא 10 בטבת, הלבישו על הצום העתיק הזה גם את זכר הקורבנות שמקום קבורתם לא נודע. עכשיו, אתה בא ולוקח את יום השואה צעד אחד קדימה, זה בטח למורת רוחם של גורמים דתיים כאלה ואחרים, שאומרים שאסור לצום בניסן. אז יש כאלה, צריך לזכור שבניסן גם זה ספירת העומר, ואנחנו מתאבלים על 24,000 תלמידים, שזה המון, אבל אין מה להשוות לאירוע הנורא הזה. וגם נדמה לי של6 מיליון איש אפשר שיהיה יום שלהם. לא צריך להידבק. לצערנו, אנחנו בשנים הקרובות ניפרד מאוד ועוד אנשים ש... אני אוהבת לומר גיבורים, קשה לי עם כל ה... זה גיבורים, זה אנשים שניצחו את התופת הזאת. ואנחנו ניפרד מכולם בשנים הקרובות, ואתה יודע מה? הדור הבא כבר לא ישמע מאוזן, ממקור ראשון, ואנחנו צריכים איכשהו באמת לעשות לקיים. את זה משהו. אני רק אגיד עוד מילה אחת. משפט, כן. זה שאחת מניצולות השואה שפגשנו שנה שעברה, אמרה לנו שאנחנו דור ראשון לזיכרון. כי אנחנו אחרונים שפגשנו את הניצולים בחיים, או את השורדים בחיים, והראשונים שצריכים לספר לילדים או לנכדים מה היה ואיך יהיה, ולהצליח לעצב את הזיכרון. אני חושב שכל היוזמות שקורות הן בדיוק בזה. בואו, תצטרפו, תנסו. אסף בנר, ממייסדי המיזם, צום נזכור. תודה רבה. תודה לכם. ואיתנו ליאור שטרסברג, מנכ"ל עמותת מיטב. שלום. שלום, ליאור שטרסברג, מנכ"ל עמותת מטב. מטב. ואנחנו איתך מדברים על הבדידות של קשישים רבים שאנחנו מכירים בימים אלה. כן, אז באמת עמותת מטפה למעלה מ-60 שנה מתמחה בסיוע לאזרחים ותיקים בקהילה, גם אנשים שהם נקלעו למצבים סיעודיים, וגם אנשים שמגיעים למועדונים חברתיים, למרכזי יום, וכמובן הנושא של הבדידות, עוד לפני הקורונה, הייתה הסוגיה הכי משמעותית שמדובר באזרחים ותיקים, והבדידות, בוא לא נתבלבל, הבדידות היא הורגת, יש לה משמעות פיזית על אורח החיים, על תוחלת החיים, וכמובן שבתקופה הזאת הדבר הזה מקבל משנה תוקף, מאחר שגם האנשים שהם לא עריריים ולא בודדים, ויש להם בני משפחה אפילו באותו יישוב, בני המשפחה לא מגיעים, אנשים נמצאים בבתים, נמצאים במצב של חוסר ודאות, במצב של חשש, ויש לזה כמובן השלכות כבדות משקל, גם לגבי המצב הרפואי של האזרחים הוותיקים בישראל. אתה אומר, לא פחות מסוכן מהקורונה זו הבדידות. באמת הבדידות שיכולה להביא למצוקות מאוד קשות את אותם קשישים. תראי, אנחנו שעוסקים בזקנה מבחינים בין הגיל הכרונולוגי לגיל התפקודי. והצד הזה של התפקוד של אנשים שהם קמים בבוקר לתוך משמעות ומבצעים פעילויות של התנדבות וחיבור ובעצם סיבה לקום בבוקר זה דבר שהוא מאוד מאוד משמעותי.
אני יכול להגיד לך עוד משהו במטה, ואחד הדברים המרכזיים שאנחנו עושים, זה הנושא של מטפלות סיעודיות שמגיעות לבתים. יש היום 100,000 מטפלות סיעודיות שמגיעות לאזרחים ותיקים ומסייעים לאותם אזרחים, מסייעות ומסייעים לאותם אזרחים, אם זה בקניות, במזון, בארוחה חמה, אבל מבחינתנו הדבר המשמעותי הגדול זה באמת זה שמישהו נכנס הביתה ופותח את האור ומחייך ושואל מה העניינים, והנושא הזה של הקשר האנושי הזה, החום האנושי הזה, אין לו תחליף. ליאור שרסברג, עמותת מטב, תודה שהיית איתנו. ותודה על הפעילות החשובה שלכם. תודה. הרב יובל שר לא איתנו, שלום, ראש תחום אתיקה בארגון רבני צוהר. שלום וברכה. אנחנו רוצים לשוחח איתך על מסמך שיצא, שמתייחס לאוכלוסיית הנכים בישראל, שבמידה שיזדקקו למכונות הנשמה, אם ונגיע למצב שבאמת הצוות הרפואי יצטרך לעשות את הבחירה, אז תהיה פה בעצם אפליה, ובעצם הם יקבלו את המכונות הנשמה בעדיפות פחות, זאת אומרת, יהיה עדיפות למי שלא נכה, בוא נגיד ככה. אני רוצה לומר שאני חולק על הנייר הזה, אבל קודם כל צריך להציג אותו בהגינות. כן. ואני רוצה קודם כל להציג במשפט אחד את העמדה שמופיעה בנייר, ולאחר מכן להגיד למה אני חולק עליה, אבל קודם כל להציג אותה בהגינות. כן. הנייר הזה לא אומר חס וחלילה שמי שיש לו בעלי מוגבלויות, בין פיזיות ובין נפשיות, יידחה לאחרית התור מעצם העובדה שיש לו מגבלות פיזיות. בדיוק כמו שהמסמך הזה לא אומר שמישהו זקן יידחה בגלל עצם הגיל. המסמך הזה רוצה להקיש בין היחס לגיל ליחס לבעלי מוגבלויות, למור. כיוון שלגיל יש השלכות רפואיות, ענייניות, לא שמסביב, לא בגלל עצם הגיל, אלא יש לזה השלכות רפואיות. אז ממילא בזה כן מתחשבים, אז יש טענה שגם אנשים שהם מוגבלים, נניח הם ריתוקים למיטה, לא בגלל שהם ריתוקים למיטה, אלא בגלל שסיכויים להירפא יותר נמוכים, ואשר כן. על כן, כחלק מהשיקול הדעת הרפואי של עשיית המיטב לכמה שיותר, צריך להידחות לאחור. זה קודם כל העמדה, אז צריך להציג אותה בהגינות. עכשיו, למה אני חולק עליה? אני חולק עליה פעמיים. פעם ראשונה, כיוון שמחקרית, המחקרים הם לא מספיק, בכלל לא מספיק חזקים כדי להגיע למסקנה הזאת. זאת אומרת, מלכתחילה, עצם הטיעון שלמי שיש מגבלות פיזיות, אז גם הסיכוי הרפואי שלו בקורונה יותר נמוך, זה פשוט לא מבוסס, ובכלל, זה מופרך אפילו מדעית. כן. אבל פעם שנייה, גם אם זה היה נכון מדעית, אני חושב שהסיכון הוא כל כך גדול ביחס לקביעת עמדה לבעלי מוגבלויות, שבגלל הסיכון הזה חייבים לוותר על כל העמוד הזה, זה עמוד 14, על החלק העליון, ולהוציא פשוט את ההמלצות האלה מתוך הדברים של הוועדה, אני לא מבין איך זה עבר. כן. בסופו של דבר, הרב שרלו, הנייר הזה עוסק בסיטואציה מאוד מאוד קשה, שבה יש לנו משאב מוגבל של טיפול רפואי, וצריך לתעדף מי מקבל אותו ומי לא. עכשיו, אני מבין את הקושי לבוא ולומר, אנשים שיש להם קושי ומוגבלות, יקבלו את הטיפול בעדיפות נמוכה, אבל השאלה היא, מה הפתרון האתי לדילמה הזאת? לא, אבל זה תחום המומחיות שאני שייך אליה. אני ישבתי בוועדת סל התרופות, שם אנחנו קיבלנו אחרות כאלה, מהותו של סל התרופות. אותו דבר גם בנושא הזה של אני לא כופר חובה לקבל החלטות, להפך. אני, גם בפני הוועדה הוצג נייר עמדה של צוהר שהיברנו לפני חודש וחצי כבר, עם עמות המידה, וחלק ענק מתוך נייר העמדה של צוהר הוא זהה לחלוטין למה שהם בסופו של דבר קיבלו. אני חולה, לכן אתה צודק לגמרי, חייבת להיות הקצאה, חייב להיות אומץ, וחייבים להגיד את האמת שצריך לעשות את המיטב עם מה שניתן לעשות עם האמצעים המוגבלים. אני חולק על הפקטור הזה של בעלי המוגבלויות, אני רואה בו סכנה עצומה, שצריך להוציא אותו ספציפית מהנייר. וצריך להגיד אחרי הדיון המעניין הזה, הרב יובל שרלו, שבאמת אנחנו רחוקים משם. כלומר, זה משהו שהוא... זה לא מדויק. אוקיי. זה לא מדויק. אין לנו בעיה של מכונות הנשמה, ולא תהיה כנראה, לפחות כנראה לעין. יש לנו שלוש בעיות. אחת שהיא כבר קיימת, מיטות בטיפול נמרץ.
אנחנו, זה, אין בכלל מספרים כאלה. שתיים, זה מה שנקרא אקמו, אני לא אסביר כרגע, אבל כן. מכשירי אקמו כן חסרים לנו, ושלוש, צריך כל הזמן להגיד את זה. הבעיה היא לא המכשירים, הבעיה היא צוותים רפואיים. את המכשירים האלה מישהו צריך לתפעל, והצוותים הרפואיים מוגבלים. הרב יובל שרלו, תודה שהיית איתנו. כן טוב, שלום. בשורות טובות. בשורות טובות. מיד אחרינו ליטל שמש כמובן, ולאחר מכן נשדר את כל הטקסים של הערב ליום הזיכרון לשואה ולגבורה. ולפני סיום אנחנו רוצים להציג לכם תיעוד מיוחד של ינון מגל ושמעון ריקלין על ימי הקורונה בדרום תל אביב. תושבים רבים סובלים ממדיניות אכיפה סלחנית של המשטרה כלפי המסתננים, ואנחנו רואים באמת את התושבים, אותה אוכלוסיית סיכון שנתונה בדרום תל אביב ועוברת את הקשיים הללו. אז נציג לכם את הכתבה, והתוכנית המלאה כמובן תשודר ביום חמישי הקרוב, בשעה 9, הנה קטע.